ישראל, את מי אתה רוצה להדיח? אני רוצה להדיח את כל אלה שבאו ואמרו בתוכנית ריאליטי שהם באו רק כדי לעבור תהליך, והם לא רוצים להתפרסם, והם לא רוצים את המיליון, אז תעלו במדרגות ותשחררו לי את המיליון. את כל האימהות האלה שאומרות שזה נהדר, שסוף סוף יש להם זמן איכות עם הילדים. באמת, שמו, אני בדרך כלל, באמת, אני לא בן אדם כזה. אני לא אוהבת לאחל דברים רעים לאנשים, אבל להם, בלי בושה, אני מאחלת להם שיהיה להם עוד ילדים. בוא נדיח אותם. קדימה, בוא נדיח אותם. אני רוצה להדיח את כל הדיירים של האח הגדול, שמתווכחים על הדברים הכי שטותיים בשיא הרצינות. כן. ימות העולם, לא יהיה פה חברת בוטנים. אז בואו נדיח אותם. אבל גם בהישרדות יש דברים טיפשיים. אתה פתאום יכול לראות, לא יודעת מה, דוד גרוסמן, פתאום בהישרדות נצמד לאיזה דוגמנית בת 17. אבל למה שאנחנו בברית?